אהלן אהלן ג'מאה, נתחיל היום במתכון היומי שלנו, ערב שישי לפני כניסת השבת, נכין מתכון לאכול פטריות, גם בצהובה וכתומה, גם באדומה, הרבה בצל, פלפל חריף, חכו להמשך. אחרי שהכנו את הירקות המדהימים שלי, קניתי חתיכת בשר, בקר, שנקרא, אני יודע איך זה נקרא, זה נקרא סילבר טיפ רוסטט. את זה אני אחתוך לריבועים קטנים, ואז משם נמשיך. חברים, אחרי שאמרתי לסודני שלי שיחתוך לי את הבשר, לרצועות כאלה, אני אסביר לכם למה רצועות כאלה יותר מאוחר, אתם תבינו. בינתיים, חכו בסבלנות. כבר אני מביא את ההפתעה. אחרי שחתכתי את הבשר, הכנתי על הברביקיו כבד עוף. שיהיה מוכן, הכבד מוכן, הכשרתי אותו, שמתי לו רק מלח, נראה 10. חכו להמשך. אחרי שהבשר מוכן, אני מכניס אותו בתוך הלחם חי, איכשהו ככה, ונקה את היד, ואז את הכבד, גם כן, באותה צורה, בלחם השני, פשוט ממלא כמות נכבדה, שכשנחתוך את זה לפרוסות, לכולם יהיה לאכול. הכל יהיה שם. לא יהיה חתיכה עם כבד וחתיכה בלי כבד. אוקיי? הנה זה מלא. עכשיו, בקשר למה שהיה בפנים, חברים, אני לא זורק את זה, אצלי לא זורקים אוכל. כל יום שבת מגיעים להקה של ציפורים אליי לגינה פה מאחורה, והם יודעים שהם מקבלים את כל הלחם שנשאר. אז אנחנו נמשיך. אחרי שהכנסנו את הבשר ללחם אחד, את הכבד, את הכבד ללחם השני, פשוט, חברים, לא להיגאל, הידיים שלי נקיות, אני הכנתי את זה בידיים שלי, אתם רואים, התרגשתי ממכם, זה נפל. אבל מה שנופל, אני מכניס לפה, אני לא מכניס חזרה ללחם. אתם מבינים? שטוף את היד, זה לא עולה כסף. ואז להמשיך, פשוט למלות כמה שאפשר. להכניס כמה שאפשר, יש מספיק, לא להתקמצן. פשוט להכניס, למלות כמה שאפשר. פטריות, בצל, פלפל חריף. כמה שאפשר, אפילו לא, אפשר שזה יהיה בולט טיפה, לא יקרה שום דבר. כמובן יש את המכסה של הלחם, נסגר אחרי זה, הכל בסדר. Everything under control. האמת, רציתי לשים גם כן תפוחי אדמה, אבל ידעתי שלא יהיה מקום. יש לי פשוט עוד שתי לחמים, אני לא מתרגש. כי פשוט מחר הילדים שלי בטוח ירצו לאכול מזה. בקיצור, זה יהיה עטוב בנייר כסף. אני שם אותו 5 דקות. 5 דקות בעליון, אוקיי? על 350 מעלות, ואז אני מוריד אותו לתחתון, ואני שם אותו 2.5 שעות על 400 מעלות. שם את המכסה של הלחם, סוגר את זה בנייר כסף, ועם ישראל חי. מחר אני אראה לכם מה יצא. חברים יקרים שלי, הנה זה מוכן. 2 עם כבד עוף, 2 עם בשר בקר. עכשיו, אני רוצה לשאול את החבר שלי, שלמה, מה מחר הוא יעדיף לאכול? חמין או את מה שאני הכנתי? שלמה, אם אתה אוכל חמין, זה בסדר, אני לא אפגע. אתה יכול לאכול חמין. חברים, שיהיה רק בשמחות, מחר לצלם לכם מה יצא. ביי!